שאתם לא יודעות שקיימות, השינוי של החוק זכויות יוצרים של 50 שנה, בדיוק אחרי שוויקימדיה ישראל הוקמה, הלכנו לוועדת הכנסת ושכנענו אותם לא לתקן את התמונות רטרואקטיבית. זאת אומרת, לכן זה נשאר 50 שנה עם תמונות של לפני 2008. שהרעיון היה שהצלם צילם, הוא לא חשב שלא יהיו לו יותר זכויות. אז אין טעם להעניק לו משהו שהוא לא ציפה שיהיו לו. עכשיו, במסגרת לעזור לכם, אנחנו יודעים שזה מסובך. ואידיאלית הייתם מושיבים אנשים שיבדקו מה נחלת הכלל, ולשחרר כל מה שלא בנחלת הכלל, כל מה שכן בנחלת הכלל. אסף רוצה לתת דוגמה קודם. נגיד יש פה ארכיון שיש פה כתבי יד של רבי יהודה הלוי, שירים. ברור שזה בנחלת הכלל, כי עברו 1,000 שנה מאז שהוא נפטר. הטקסט עצמו, הנייר, יכול להיות קניינו של מישהו, אבל זה לא רלוונטי. הזכות יוצרים בטקסט היא של כולנו יחד. זאת אומרת, עם כל הכבוד למי שמחזיק את הנייר, הזכות בשיר היא לא שלו. גם הוא קנה את זה בהרבה מאוד כסף. הזכות יוצרים הוא שלי, כי זה נחלת הכלל. ולכן, אם אתם מחזיקים טקסט של רבי יהודה הלוי, או מגילה אחת מהמגילות הגנוזות, אפילו עם הקניין שלכם, אם אתם לא מפרסמים את הטקסט, אתם מפרים זכות יוצרים, זכות קניינית שלנו. אנחנו יכולים לתבוע אתכם על הפרת זכות, על גניבה בעצם. שזה מעניין. המחוקק לא רצה לתת זכויות בדברים האלה לנצח. עכשיו, מה שאנחנו רוצים להציע, שי חילקה לכם איזה תקציר, חשוב שבזמן שמקטלגים, לשים לב לכמה פרטים כדי להקל בעתיד על הבדיקה. נגיד בצילום, הכי חשוב לרשום שנת הצילום, מקום הצילום, שם היוצר אם ידוע. עכשיו, אם זה צולם במדינת ישראל, שם היוצר פחות רלוונטי. צריך את מקום הצילום כדי לקבוע את הזכויות. שם היוצר כן רלוונטי, כי יש זכות אחת שהיא לא פגה לנצח. וזו הזכות המוסרית. זאת אומרת, את הקרדיט לצלם אנחנו יודעים צריכים לתת. בעניין הזה. עכשיו, מה שרצינו להציע זה משהו פרקטי. איך אני מסביר את זה? לאט. אם אתם תעשו את המטה דאטה בצורה טובה, ואם זה ממוחשב, אפשר יהיה להריץ איזו תוכנה שתסמן את הכל ותבדוק לכם את הזכויות. וזה אנחנו יכולים לסייע, או מתנדבים יוכלו לסייע את זה. אתם עדיין הגוף המקצועי, היחיד שמסוגל לזהות את הכתב יד או את הציור, אם זה של, אפילו אני לא זוכר מי צייר או לא, זה אתם, אתם המומחים למעשה. כיוון אחר שאנחנו יכולים להציע, אתם לא יודעים, אין לכם זמן אפילו לזה, לבחור את מהפריטים הכי חשובים שלכם, ולהעביר לאורחים של ויקיפדיה, ואנחנו כבר נבדוק את זה. אם זה בלכן הרצל או לא, ונעלה את זה. זה גם אופציה שתתת שירות לכם, ולתת שירות לכולנו. עוד דבר שרציתי להעיר בקשר למשהו שנאמר הרבה קודם, דיברנו על זכויות פרטיות. זכויות פרטיות לא קשורות לזכויות יוצרים בכלל. ואתם מעלים משהו לאתר, זכויות פרטיות זה בעיה של המפרסם, לא בעיה שלכם. כן, זה לא בעיה של מי ש... כי אתם מתעסקים בזכויות יוצרים. יש זכויות שנוגעות למה עושים עם זה. אתם לא יודעים מה המפרסם יעשה עם זה. זאת אומרת, אם הוא... זה ספר... אז מה שרציתי להציע, אנחנו לא רוצים לעשות פרטיות, זכויות יוצרים, יש לנו פה שיטות לעזור לכם, לקבוע מה נחלת הכלל, תתנו לנו לעזור לכם, זה הנקודה. נכון? שיירי אצלנו, אם רוצים לשתף כל... קודם כל, ממש ממש תודה, זה קוראים לי שיירי, אני מגימדיה ישראל, אני רק אגיד במילה, באמת בהמשך את הדברים של פה, חלק מהרקע מבצרות יום העיון הזה, זה באמת שהיה ככה, למרות שהמוצרות מאוד מאוד משותפות לארכיונים ולויקימדיה ישראל,
הדרכים היו שונות ונוצר איזשהו מתח סביב זה. אנחנו מאוד רוצים בסיומו של יום העיון הזה להודות לאיגוד הארכיונאים על זה שעלינו על מסלול של שיתוף פעולה והידברות, כי אנחנו מבינים כולנו שהמטרות שלנו עם הציבור ובאמת ההנגשה של התוכן לציבור ובראש ובראשונה תוכן שהוא בחזקתו או בקניינו של הציבור, אז כולנו כאן בשביל המטרה הזאת. ובאמת רק בהמשך לדרור הוא מומחה, הוא עורך דין, הוא בוועד המנהל, הוא ויקיפד מוביל, אני קטונתי, אני רק חשוב לי להגיד בסוף היום הזה המון המון תודה על האיגוד, על שיתוף הפעולה, על זה שיש לנו פה במה, זה לא מובן מאליו, ותודה מיוחדת ללוי שקטע ריגן ולכל המשתתפים והדוברים, לי היה מרתק, תודה רבה.